תאריך 13/1/2020 התקבל אירוע עצוע ירי בשכונת רמות שפונה לבית החולים במצב קשה. מפקד המחוז החליט להטיל את החקירה על היחידה המרכזית. עם התקדמות החקירה התחקנו אחר מסלולו של החשוד. לאורך המסלול הותר כלי הנשק שחובר אל המשתיק קול ששימש את החשוד לביצוע ניסיון הרצח. אני חייב לציין שהחשוד בחר בשעת כושר מתאימה לביצוע העבירה המיוחסת לו. במהלך החקירה נמצאו ממצאים פורנזיים כאלה ואחרים מתוך כדי שימוש באמצעים טכנולוגיים אשר קשרו את החשוד לעבירות המיוחסות לו. היום הוגשה כנגד החשוד הצהרת תובע בגין עבירת ניסיון הרצח ועבירות נוספות.